שאני שמח, כתבה ריקי זקן. ככה אני כשאני שמח, נמתח לי הפה כמו חצי ירח, והעיניים נוצצות כמו כוכבים. ככה אני כשאני שמח, עד העננים. אני שר ורוקד לבדי ועם חברים. כן, ככה אני. כשאני שמח, כולם יודעים. שיר שמח, שיר צוהל, בואו יחד נתגלגל. נמחה כפיים, נשמח עד השמיים. ככה אני, כשאני שמח,